והוא מדריך איך מכינים מוגיות חמאה. פה יש לנו חמאה, קמח רגיל, סוכר ותמצית אפייה וניל. אלה כפיות מאוד מאוד נחמדות. מאיפה הכפיות האלה? מקס. ממקס. זה ספציפי נרכש ממקס. מגיע סט של כפיות, כל כפית יש לה את המידה שלה. זה אומר כל כפית מה הקיבולת שלה או שלא? שמנחשים. אוקיי, טוב. אז למה צריך גם את זה? אוקיי. טוב, נתחיל. עכשיו. מה את מוסיפה עכשיו? סוכר. אוקיי, תוסיפי את הסוכר. מה את מוסיפה? קמח. לא, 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 לא להוסיף את הקמח עוד מעט. ועכשיו להרבב. רגע, תחכי, תחכי שנייה, תוציא החוצה. להרבב טוב, נו. להרבב, להרבב, להרבב. זה לא להרבב. עוד, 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 להרבב, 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 להרבב. זה אחרי הערבוב, ועכשיו מוסיפים קצת וניל. אוקיי. אפשר עוד פעם להרבב, אני מניח. את המתכון המלא אפשר לראות בתיאור הסרטון. לא לשכוח לעשות לייק וסאבסקרייב לסרטון ולערוץ, וגם לשתף. מוסיפים עכשיו את הקמח. קמח. את כל הקמח. ועכשיו להרבב. להרבב, להרבב, להרבב. עכשיו זה נכנס למקרר. לא, with the small one don't do, Francesca. It will be... What's the problem? Because it will badger as be gush that burns. אני אוכלת לכם קצת עוגיות, מאיה. אני אוכלת לכם קצת עוגיות ואתם תהיו מה.